בן דוד, מעבר להתנצחויות בין הפוליטיקאים, האם התקבלו בקבינט גם החלטות מבצעיות? אז זה לא באמת היה דיון ענייני כמו שתיארה מוריה, אבל בפתח הדיון הציגו גם צה"ל וגם השב"כ את המאמצים שהם עושים, והראו גם הישגים במאמצים האלה. מתחילת השנה, 1,560 פלסטינים נעצרו ביהודה ושומרון, 750 כלי נשק נתפסו, זה סיכל הרבה מאוד פיגועים, אבל כשהשטח רווי גם בנשק וגם במוטיבציה, אז יש פיגועים שמתבצעים. הקבינט מחליט להסמיך כדרכו את ראש הממשלה ואת שר הביטחון לקבל בעצמם החלטות על פעולות נגד שולחי המפגעים ומי שמדרבנים טרור. בעיקר אני חושב ששר הביטחון גלנט מחפש דרך לגבות מחיר מחמאס שמציפה את יהודה ושומרון בכלי נשק, וכשאני אומר לגבות מחיר מחמאס זה לא בהכרח חמאס עזה, אני מזכיר, יש מפקדה של חמאס בלבנון, היא זו שמפקדת על תאי הטרור בתוך יהודה ושומרון, ואני חושב שישראל מחפשת את הדרך לגבות גם מחיר. כלומר, מה, סיכולים למשל בלבנון, כאשר אין חשש מתגובה משם, ויותר חוששים מתגובה ברצועה? יש חשש גם לתגובה מהרצועה, אולי אפילו לתגובה מלבנון. יש סיכון גבוה כאשר אתה פוגע בדמויות בחירות של חמאס בלבנון, אבל אני מניח שמחפשים את הדרך לעשות את זה אולי בחתימה נמוכה. אלון, תודה רבה לך.